הודעה. מי שרוצה, יש לי בבית הרבה כרכים של אנציקלופדיה ג'ודאיקה באנגלית. זה ספרים חשובים מאוד. מי שרוצה, מדבר אנגלית ומי שמשפחתו, יכול לפנות אליי. איך אפשר לדעת אם מקובל ומקובל אמיתי או מתחזה? כתבו המקובלים שיש ארבע תנאים. תנאי ראשון, שהוא תלמיד חכם גדול, בנגלה, בש"ס ובפוסקים, ובתשובות הלכתיות, כידוע, אין ניגשים, אין נכנסים לפרדס, אלא מי שמילא קריסו בש"ס ובפוסקים. תנאי שני, שחכמי ישראל בדור, הרבנים המקובלים על ידי כולם, נותנים אישור שזה בסדר, שאפשר להגיע אליו. דבר תנאי שלישי, שהוא לא אומר דברים מוזרים, שאין להם שום מקור בגמרא, בראשונים, דברים משונים. תנאי רביעי, שהוא לא לוקח כסף. תלמידי חכמים אמיתיים לא לוקחים כסף, נותנים כסף. טוב, נו, שמואל הנביא שליש שקל, בסדר, שליש שקל. עד כאן שאלה זו. כן. לא רבנים מסכימים ל... יש רבנים אומרים שהוא מקובל אמיתי, ויש אומרים שלא. אז זה ספק. כמו הרבה הלכות, כן? עוד פעם, מה? לא מצוי בדורנו מקובלים שלא לא קריפוס. כן? גם אלה שיודעים שידוע עליהם, הם לוקחים. חוכמת הקבלה. אז מה אתה עושה? בעיה גדולה. היה מקובל אחד שלא שילם מס הכנסה, אז הוא נתבע. הוא נכנס לבית הסוהר לשנה. הראיתי לאשתי במדור פורבס, שיש שם הרבה מספרים, שיש לו 75 מיליון שקל. היא אמרה, כל כך הרבה. אמרתי, חכי, המקובל הזה 200 מיליון, 500 מיליון, 700 מיליארד, 300 מיליון. היא אמרה לי, אז הוא אני. עד כאן שיחה מאוד מעניינת. טוב. כן. מה זה? מה זה מעשים מוזרים? מה זה מעשים מוזרים? מה נחשב מעשה מוזר? אמרתי שאין לזה מקור. אם אני אומר לך, תשים ציצית, אולי זה מוזר, אבל זה כתוב בתורה. אבל אם אני אומר לך, לא יודע מה, תאכל ארבע רגליים של תרנגול במשך 20 יום. אין לזה מקור. אף על פי שזה מה שעושים פה, אבל... אגב, מי שלא יודע אנגלית, רוצה ספרים בצרפתית, יש לי גם טונות של ספרים בצרפתית.
מה היחס בין חוקי התורה לחוקי המדינה? איך מתייחסים להחלטות ממשלה וכן למבצעים אותם משטרה כאשר זה מנוגד למצוות התורה? זו אותה שאלה. ברור, אם זה נגד התורה, בטל ומבוטל. רמב״ם, הלכות מלאכים, פרק ג'. למה? אומר הרמב״ם, דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי משומעים. השם אמר ככה, הוא אמר ככה, לא שומעים. זה גם אם הוא מלך צדיק, כי ההוכחה של הרמב״ם מהגמרא זה מדוד המלך, של הקדוש עליון. אבל פעם הוא נתן ציווי לא לעניין. אין סיפורים, אבנר בנר, המסע. המסע לא רצה לעשות והוא צדק. אבל כמובן, צריך לבדוק היטב. אם אתה מקבל פקודה אם זה באמת נגד התורה, לא נגד התורה, צריך לבדוק. אבל זה נגד התורה, זה בטל ומבוטל. ברוך השם, במדינת ישראל אין אף חוק אחד נגד התורה. יש חוקים שאתה יכול לעשות עבירות, לנסוע באוטו בשבת ברחוב, אבל לא מכריחים אותך לנסוע בשבת ברחוב. לא מכריחים אף יהודי לעשות עבירה. אם מכריחים אותו לעשות עבירה, זה כבר גזירת השמד, שזה ביאריק בל יעבור, כן? חוק ה... חוק הגירוש, הנה חינמי, הוא לא חוק קבוע של המדינה שכל יום מגרשים. חוק הגירוש, גם מימית, גם מגוש קטיף, וגם פעם ירדן שם, ודאי זה בלתי חוקי. בטל ומבוטל כהפרדה הרע. לא, פחות מהפרדה הרע. כי הפרדה הרע דארץ ישראל זה הפרדה קדושה. מה זה? אתה מעליב הפרדה הרע. פחות מהפרדה הרע. מה? בוודאי מותר לסרב פקודה, אבל זה לא רעיון טוב. צריך לא לומר, אני מסרב פקודה גורם מתחים. צריך לומר, אני לא יכול. המפקד, אני לא יכול. על פי רוב, זה פועל. בגירוש מימית, כל מי שם אני לא יכול, הניחו לו. בגירוש מגוש קטיף, היו 10-20 חבר'ה שבכוונה השתמשו בסירוב פקודה בתור נשק מלחמתי. אז זה עשה צרות. יש סירוב מצפוני, יש סירוב פוליטי. סירוב מצפוני זה נגד מצפוני. זה מושגים שבכל העולם. אני לא יכול לעשות את זה נגד מצפוני. סירוב פוליטי, אני משתמש בסירוב כדי לקדם מגמות פוליטיות. אתה לא תקדם מגמות פוליטיות מתוך צה"ל. צה"ל לא מתעסק בפוליטיקה. לא לכאן ולא לכאן. זה הרבה יותר בעייתי. כן? עוד פעם, מה? אם מפנים אותך, האם לחזור? כן, למה לא? גרעין אלון מורה, עלינו 7 פעמים. מה שבסוף סגרו אותנו בממשל, אבל בכל זאת זה הייתה התקנות. אבל לא להתנגש עם החיילים. לא לדחוף, לא להעליב, שום דבר. אסור להריב יהודים עם יהודים. קל וחומר עם צה"ל. אומרים לך, אבל אם אתה יודע מראש, שיורידו אותך, אין תועלת לעלות. עד רבה.
זה מקלקל עוד יותר. הרי זה, אז זה לא התיישבות, זה הפגנה. אנחנו לא נגד הפגנות. תמצא דרך אחרת לעשות הפגנות, אם אתה יודע מראש. כן? אתה שואל האם מותר להיכנס באזור צבאי סגור. תראה, אין לנו פה קטלוג של הכל. לפעמים הצבא מתעלם. לפעמים הוא מוציא, לפעמים הוא משאיר, לפעמים הוא אוסר, אבל מתעלם. זה המדיניות שהוא מקבל מלמעלה. פעם נפגשנו עם ראש הממשלה, שכחתי איזה. הוא אמר לנו, תמשיכו. תמשיכו לעלות. תמשיכו להפעיל לחץ. זה עוזר לי לעמוד נגד הלחץ הנגדי. כלומר, לפעמים מזמינים לחץ. לפעמים מתעלמים בכוונה. אי אפשר לדעת מרחוק כל דבר. צריך לעשות הרבה מאוד שיעורי בית על כל דבר. יש סיכוי, אין סיכוי. זה יוסיף, זה יקלקל. יבואו 4 אנשים, יבואו 40,000 אנשים. זה לא אותו דבר. צריך לראות מה העם רוצה. אם העם לא רוצה, זה בעיה. הייתה הפגנה, כיכר רבין, אז קראו לזה בשם אחר. בתל אביב, כן? 400,000 אנשים נגד ההתנחלויות. אמר הרב ציודה, העם לא איתנו. שינה אסטרטגיה. לא בכוח, אלא להסביר, לשכנע. כמו כל דבר. אי אפשר בכוח עניינים מדיניים. עד כאן המלך. האם כדאי להתפלל תפילת שחרית בישיבה או להתפלל תפילת ותיקין במקום אחר? תפילת ותיקין זו מעלה גדולה מאוד. אבל להתפלל בישיבה זה מעלה יותר גדולה. כמו שכתוב בגמרא, שרב עמי ורב אסי היו להם, לא זוכר, 13 בתי כנסת בעיר, והיו מתפללים מול העמוד בו לומדים. כי תורה ותפילה זה מחובר. עבודת השם שבשכל, עבודת השם שברגש, התפילה היא הכנה ללימוד. הלימוד הוא הכנה לתפילה, מה להתפלל, מה לא. הרי מה אומר? להתפלל איפה שאתה לומד, ואפילו ביחידות, ולכת לבית כנסת. טוב, זה אמרו האחרונים, עד כדי כך, זה לא המדרגה שלנו. ביחידות לא. אבל ודאי, איפה שאדם לומד, זה המדרגה הכי גבוהה. וזה הוא מחבר את התפילה למצוות תלמוד תורה כנגד כולם. איך כתוב? הקורא קריאת שמע בזמנה, שלא בזמנה, לא יפסיד כקורא בתורה. כלומר, קריאת שמע זה יותר מלימוד תורה. אבל הוא לא יפסיד. אין לו קריאת שמע, אבל יש לו לימוד תורה. אז אתה רואה שיש צד שקריאת שמע זה יותר מלימוד תורה. עיין, על זה אין היה, כן? עוד פעם, מה נאמרה בהם הרבה זה? כי הם היו 13 בתי כנסיות בעיר והם התפללו מול העמוד שלהם ביחידות.
מה? במקום אחר. לא מול הנץ. הבנתי. זה לגבי תפילה בהנץ. אבל לא משנה. אנחנו לומדים מכאן את החשיבות של הלימוד הזה. להתפלל בהנץ זה מעלה, אבל לא חובה. כן. עוד פעם? אוי, ליצחק זה חלק מהישיבה. זה לא... בשבת. מחובר מראש. אני יודע. מה, ממה השמחה הגדולה בחתונה צריכה לנבוע? אדם. הוא חצי מנה, מתחתן, הוא אדם שלם, זכר ונקבה ברעם. כלומר, האדם בצלם אלוקים, צלם אלוקים, זכר ונקבה. עד עכשיו הוא היה תרום אדם, עכשיו הוא אדם שלם. זאת אומרת, אם כן, זו השמחה הכי גדולה. כמובן, היסוד העליון, שזה רצון השם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו, מסר לנו את העריות וציוונו וכו' וכו', המקדש עמו ישראל לחופה וקידושין. זה ציווי אלוקי. כל מצווה מתחלקת לשלושה חלקים. א', זה מביא ברכה גדולה לאדם. כל מצווה. לפעמים רואים, לפעמים לא רואים. פה בוודאי רואים ברכה. כל אשר רואים בלו אישה, אשר רואים בלו ברכה. לא רואים. ברכה, עושר, שמחה, ברור. ב', יותר גבוה, קדושה. אשר קידשנו. כמו כל מצווה, היא מביאה קדושה. גם זה דבר שאפשר לראות. אדם נשוי, הוא יותר קדוש מאדם רווק. מכן, מקיים חסד וכו'. יותר גבוה, זה רצון השם. מצווה אלוקית. אשר קידשנו. ברוך אתה השם, אלוקים לעולם, אשר קידשנו. ברוך, ברכה. אשר קידשנו, קדושה. אתה, דבקות אלוקית. ציווי אלוקי. גם כתוב, ציוונו. ייחוד, ברכה, קדושה. ראשי תיבות, יבוק. מעבר יבוק. אז גם בנישואין, יש שלושה אלה. ולכן, שמחים. אולי השאלה היא, שהרבה חתונות, חושבים שלא שמחים, אז עושים שטויות בסיתונות. אחרת זה לא מספיק שמח. זה עלבון גדול, הדבר הזה. מנגנים בזמן שבע ברכות, בזמן, באמצע, פה, שם. אי אפשר לברך בלי לנגן. תנגן אחר. נועמים באמצע שבע ברכות. אתה רוצה ללמוד תורה, שב ותלמד. עכשיו זה לא בית מדרש. אף אחד לא מקשיב. אף אחד לא מקשיב. לתרחה לציבור, אנשים עומדים, והוא מסביר דברים. מה אתה רוצה מאנשים? מה הם עשו לך? מה עוד המציאו? המציאו. עוד איזה שיר. אחרית, המצאה, כי בלי זה, זה לא שמח. גם מה ששרים, אם אשכחך ירושלים, זה המצאה.
לשבור את הכוס זה מוזכר, אבל השיר זה המצאה. טוב, נו, המצאה אחת. סטופ, סטופ. כל פעם תוסיף שירים. אתה אוהב לשיר, בבקשה. יש סעודה, תשיר. אחר כך רוקדים. השתוללות שאי אפשר לתאר. לשמח חתן וכלה. חתן וכלה בכלל לא נמצאים. הם בחדר ייחוד. אז מה, מה, מה אתה משמח? רוקדים, בפראות. פעם מישהו אמר לי, אין לזה שום קשר עם שמחת חתן וכלה. זה סתם השתוללות פרה. זוכים בגמרא. חתונה, השתוללו, ברב עם נונה, סבא, שבר, קד, יקר מאוד. כי כדי שירעגו, פעם הייתה חתונה, השתוללו, היה שם אחד מהרמים, מהישיבה, צעק בכל רם, תפסיקו. מה זה קשור לשמחת חתן וכלה? ריקודים פראיים, אגם, תזמורת, קולי קולות. נורא והיום. הרופאים אומרים, אסור להביא תינוקות. זה גורם להם נזק בטוף. חיילים בודקים חוש השמיעה, כולם פגועים בארץ. אלה בגלל הדיסקוטקים, אלה בגלל החתונות. גם באתי לחתונה. שלושה כנרים. אמרתי להורים, יישר כוח. אמרנו להם, אם אנחנו שומעים אתכם, אנחנו לא משלמים. יפה מאוד. אמרת, זה תזמורת ורעש אימים. מה זה? מה זה צריך להיות? יש חתונה, לא יודע מה זה, שים שטויות בחתונה. את החתונה, הורידו את החתן מהתקרב עם הקלה בכזה כלוב. אלא פעם נתקע הכלוב. מחכים, מחכים, התיישבו לאכול, והם למעלה בכלוב. מה, מה זה צריך להיות? כל ההבלים האלה. שחררתי עוד הבלים. הרי את מקודשת לי, הרי אתה מקודש לי. מה אתה ממציא דברים? הרפורמים אמרו, הרי את מקודשת לי, עונה לו, אני לדודי ודודי לי. אמרו הרבנים האורתודוקסיים, ככה כשהוא מגרש אותה, היא צריכה לומר, ברך דודי. מה זה הדברים? תמיד כל הדורות, אבא, אבא, אמא, אמא. לא, עכשיו צריך להיות אבא, אמא, אבא, אמא. למה? זה הבן שלנו. יודעים שזה הבן שלכם, מה עכשיו אתם... גדולי ישראל כתבו, זה, אגב, כל השטויות האלה זה בא מאמריקה, אלא באיחור, מפגרים, כל השטויות האלה. גדולי ישראל כתבו חריף נגד זה, אבא ואמא, אמא ודאי, מה עושים? מה עוד עושים? אחד אמר לי, הוא בא לחתונה, על יד אגם, מה זה, רומנטי. אמר הרב לחתן ככה, הוא אמר, לא, כן, התחילו להתווכח, התחילו להתווכח בקולי קולות, התחילו דחיפות, החתן דחף את הרב, הפיל אותו לאגם, וכולם מחאו כפיים. ואז הגיע הרב אמיתי, זה היה שחקן, לא הרב אמיתי. תגיד, אתם פסיכים לגמרי. כלומר, חתונה זה לא מספיק שמח. צריך להוסיף כל מיני שטויות מסביב. מה זה צריך להיות? טוב, אתם לא מאמינים שזה שמח, חתונה? צריך להוסיף כל הפלפל הזה. מה קורה אם את החתן זה משמח? אם משתוללים, שעושים את הדברים האלה, חתן אחרת. זה גם לא נורמלי. זה שמח? כיצד מרקדים לפני הקלה? אומרים לחתן, קלה נאה וחסודה. ודאי לא אמרתי לא לרקוד ולא ולא. אבל מגזימים. אני לא מדבר על ירושלים, שיש חרם לא לנגן. רק כלי אחד, לא מקפידים על זה. אבל יש שמקפידים, יש חרדים מקפידים, רק כלי אחד. סיכום, חתונה זה מאוד שמח.
לא צריך לסוף, להוסיף כל מיני שטויות. לא צריך תזמורת כל כך הרבה. לא צריך להצליח כל כך הרבה כסף. יש אפילו שם חתומים הרבה רבנים בכניסה. לא לעשות חתונות יקרות. נכנסים לחובות. וזה. יש לי חבר מהשבט. ללא גרוש בכיס. גם היא מהשבט. רב במועצה הדתית. חיתן אותם. נתנו חדר במועצה הדתית. הזמין עשר החבר'ה. קיבלנו סנדוויץ' וכוס מיץ. וזהו, שבע ברכות. והם חיו מאושרים. 60 שנה. בלי כל העיר והשתוללויות. זה יצר כללי של השתוללות. אנחנו מכירים את זה. המקור כבר תואר על ידי הפילוסוף, הגוי, פסקל. האדם, החיים שלו ריקים. אז הוא צריך כל מיני דברים מהסוג הזה. זה המאמר שנקרא השעשוע. Entertainment. כלומר, דברים, כל מיני דברים מרגשים. זה גם כולל מסחר מסוכן ומלחמות וכו'. כי הוא ריק. אז הוא צריך זה, להתלהב. אבל אחר כך הוא עוד יותר ריק. ועוד יותר ריק. כלומר, זו תופעה ידועה. גם אצל הפילוסופים הגויים הזה. כן, הוא רוצה להתחתן. מה זה אם? עד היום הזה לא היה זוג על פני האדמה שהסכימו על כל דבר. אין דבר כזה. אז מה עושים? יש חילוקי דעות בין בני הזוג? מסתדרים יחד. בסדר. והם לא יודעים להסתדר יחד. שילמדו להסתדר יחד. באמת. תמיד יש חילוקי דעות בין בני הזוג. לא יכול להיות שלא. אפילו שרה ואברהם אבינו. גרשת בן העמה, וזה. ליצחק ורבקה, הברכה, כן, לא. תמיד יש חילוקי דעות. זה נורמלי. אז מסתדרים. לפעמים זה מבטר, לפעמים זה מבטר. לפעמים פשרה באמצע. מסתדרים. ודאי שלא. היא צריכה לוותר כל הזמן. מה? יש ספק בזה? לא, כשהתכוונתי, צד אחד צריך לוותר לשני, והשני לאחד. האחד והשני זה אותו בן אדם. זה היא. כמו שמטלפן אליי פסיכולוג, כן. אני מטפל בזוג, כן. הבעל רוצה לדבר איתך. מה אתה מדבר איתי, מנה? אני לא פסיכולוג. לא, שאלה הלכתית. אני לא מוסמך לענות. טוב, מה הבעיה? אשתי אישה נפלאה. צנועה? מה הבעיה? עבירה אחת היא עושה. כן, מה? אינה שומעת בקול בעלה. פתחתי רמב״ם, הלכות אישות פרק ט"ו בסוף, האישה צריכה לכבד את בעלה ולהתנהג אליו כמו מלך. קרן מאושר. רגע, הלכה הבאה. הבעל צריך לכבד את אשתו יותר ממה שמכבד את עצמו, וזה וזה. אומר, זה הלכה אחרת. כן, זה י"ז, זה י"ח. יחמיץ פנים, יצא בכעס. לא יודע למה לא הרגתי את הפסיכולוג הזה. כי זה היה יום שישי, לא הורגים ביום שישי. הוא קורא לזה בעיה הלכתית. מה זה בן אדם פסיכי? לכן צריך להסתדר יחד, מסתדרים. מה אמות המידה, מי מוותר, מי לא? זה נושא ארוך מאוד. אבל
ודאי שיש חילוקי דעות בין בני הזוג. איך החתונה, ככה או ככה. בסדר. יעשו פשרה בדבר הזה. אבל ברור, זה לא מה שעושה את האושר של הנישואין. אושר הנישואין זה דבר שנבנה לאט לאט. יש לך שנה בשביל לבנות את זה. בשלימות, נקייה. עיין ספר החינוך. אבל אנשים אוהבים, גם המוזיקה המודרנית. רעש אימים. וגם האומנות המודרנית. זה כל מיני צורות מוזרות. ראיתם פעם? ראיתי בירושלים. יש כזה מיתרים. ראיתם? מה זה צריך להיות? מה זה? תורפים. זה עושה רושם, מי לא רגיעו כפה. הבלים, הדבר הזה. הפיסול, הציור, פלאץ' פלאץ' פלאץ'. פעם הייתה תערוכה. הביאו ציור, קטנים, קטנים, אחד על השני. הוא אמר, זה סגנון נאו-פרימיטיבי. כולם מאוד התפעלו, כתבו ביקורות. אחר כך הוא הביא צילום, שזה היה חמור, ששם מול הזנב שלו דלעי צבע, והוא עשה פלאץ', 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 פלאץ'. נו באמת. זה הייתה פעם תערוכה, אומנות. חבל תלוי, סמרטוטים עם גריז של מוסך. אמר מבקר ספרותי, אני כבר לא מבין. אני כבר לא מבין מה זה אומנות. אנשים מטורפים. צריך לעשות רושם, ולרגש, ולהלהיב. ישיבות חרדיות, מי שעושה ראשון נהיגה, זורקים אותו מהישיבה. בודקים, התאמה וזה. כי הוא נוסע כמו מטורף. כי אז הוא מרגיש, שהוא שווה משהו. זה מסוכן. אצלנו זה לא בעיה. מוצאים את האנרגיה, והתנחלויות, והפגנות, ולגור פה ולגור שם, אז אין לנו עודף אנרגיה. והולכים לסניף, וזה וזה, וקושי נשאר זמן ללמוד. אבל שם יש עודף אנרגיה. אגב, הנחל החרדי, יש להם עודף אנרגיה. איך הם לא חמים טוב? מוצאים את כל האנרגיה על הערבים, מקסחים אותם לחתיכות וגומרים אותם. צריך לדעת להשתמש בכל דבר. מה הערבים עשו? כשבאו להפגנה כדי שהנחל החרדי לא יפנה אותם, שורה ראשונה נשים. הנחל החרדי היה מאוד נבוך, לא יש לעשות כלום. הלך המחת אל ה... לא יודע איך זה יקרא, הקאדי. אמר, זה מותר על פי הקוראן לעשות דבר כזה? לא. אז תודיע שיפסיקו. מעניין המדינה הזאת. טוב, אז יש להם עודף אנרגיה. טוב, הבנו את העיקרון. אז חתונה זה שמח מאוד. לא צריך להוסיף סממנים חיצוניים מלאכותיים. השם, מי שיתחתן, השם יברך אותו, מי שלא יתחתן, גם השם יברך אותו, ברוך השם.